שלום, יוסף וצילי אברהמי, זוג 60 בני למעלה מ-80 שחיו באושר עד שהחליטו יחדיו להיפרד מעולמנו. After living long and fulfilling lives, Mr. and Mrs. Joseph Abrahami decided to end their lives together while they were still healthy. בני הזוג יוסף וצילי אברהמי היו נשואים 61 שנה. בשנה האחרונה לחייהם, כשהם בריאים בגופם וצלולים בנפשם, החליטו לשים קץ לחייהם ביחד. החליטו וגם ביצעו. פשוט מאוד אנחנו רוצים למות. וזה טוב בשבילנו, וזה טוב בשביל הילדים. והיה לנו חיים מלאים ועשירים. אל תחשבו רגע אחד שזה, שאנחנו מחליטים עכשיו מפני שלא טוב לנו פה. טוב לנו פה, אבל כמו שאמא אומרת, פאפה לאפול זה האבא של יוסף, הוא תמיד אמר, ברגע שהאוכל הכי טעים צריכים להפסיק. לנו כל כך טוב לנו פה, ולא יכול להיות יותר טוב, רק יותר רע איתנו. אז צריכים להפסיק. צלולים ובזמן הנכון. עוד שאנחנו יודעים שהגענו לסוף הדרך, הגענו לסוף הדרך, עכשיו סוף נראה. זאת בעיה שאף בן אדם לא יכול לדרוש שהקהל יפתור לעצמו. זה כל אחד לעצמו צריך לפתור את זה, ואנחנו שנינו נפתור את זה בכוחנו, וזה זה, זה, זה הסוף שלנו. מגיעים זה, זה הטבע. לידה, פריחה ומוות. לידה, פריחה ולסיים בשיא. בלי מה? בלי לסבול בעצמם, בלי לגרום סבל לסובבים אותם, ולצאת מהעולם כשכולם זוכרים אותם במיטבם, ובזה הם הצליחו. מההתחברות שלי עם צילי יצאו 12 בני אדם, 12 בני אדם נהדרים. ואם עוד לוקחים בחשבון איזה דבר קטן נכנסתי לעסק הזה, אז קשה מאוד לתפוס איזה אושר יצא מזה. When you read a book or a play, you don't refer to it in the past, you refer to it in the present, because it's going on, it's always happening. For each reader that reads it, it's happening again. And Romeo and Juliet happens again and again to each new reader that reads it. And I don't think of them as gone, because they're here. אין לי שום ספק שהם עשו את זה, שזה היה מוקדם מדי כשהם עשו את זה. הם היו יכולים לחיות עוד כמה שנים טובות ולתרום הלאה למשפחה. הם היו הציר המרכזי במשפחה. כל המשפחה הסתובבה שביבה. הארוחות השבת אצל אמא שלי שעדיין בישלה והכינה וכולם נהנו. הכינוסים המשפחתיים סביבם היו חשובים לכולנו. והנכדים היו מאוד קשורים איתם, והאובדן היה מאוד גדול, וללא ספק מוקדם מדי. אני יודע בדיוק שאם אנחנו היינו מקבלים עוד טיפול זה או טיפול במקום אחר, אז אנחנו יכולים לחיות עוד כמה שנים. בשביל מה? אבל ואנחנו רואים פה בקיבוץ דוגמאות כאלה שחיים, חיים. זה כבר לא נקרא חיים. זה כבר לא נקרא חיים. אתה באמת רועד, אה? כן, אני כרגיל מאוד יציב כשאני מצלם. אני עדיין חושב שזה היום ונורא שהם היו צריכים לעשות את מה שהם עשו בגיל 83 וגיל 84, שהם יחסית היו בסדר גמור. אולי היו להם עוד 6 שנים טובות. נכון. זה בדיוק מה שמטריד אותי. אולי היו להם עוד 6 שנים, אולי היו להם עוד 2 שנים, אולי היה להם עוד 1 שנה. כל מה שהיה להם עוד היה נותן לנו המון. אנחנו הפסדנו את זה רק בגלל שאין איזה מנגנון שבן אדם יכול לדעת ביום מסוים כשאני ארצה, מישהו יעזור לי לסיים את חיי. אני בהחלט יכול להיות, חס וחלילה, אבל אני יכול לראות מצב שאני בהכרה ואני שפוי ואני רק שומע מוזיקה ורק רואה טלוויזיה ו... רק הולך לקולנוע ועדיין נהנה מאיכות חיים, גם אם אני חס וחלילה מרותק לכיסא גלגלים או מרותק למיטה. הייתי אבל כן רוצה שיהיה לי את המנגנון הזה, שאם אני לא נהנה יותר מהחיים,
שישו מנגנון ביני לבין רופא לבין פסיכיאטר שזה יסתדר עם הצבא שנשארתי בחיים ומי שיבוא ויתן לי את הזריקה. אבל זה אוטופיה, זה לא יקרה בחיי, זה יקרה בחיי ילדיי אולי, גם לא. אבל יום אחד זה יקרה, אין לי שום ספק. יום אחד החברה תהיה מספיק בוגרת משלגית זכותו של אדם להחליט מתי הוא רוצה לסיים את חייו. ותמצא את המנגנון המתאים לעשות את זה. ההולנדים מתקרבים לזה בצעדי ענק. בלית ברירה, בגלל שאין מנגנון כזה, ההורים שלי היו צריכים לפעול בעצמם, אבל זה בעצם לא טבעי ולא נורמלי. ומה שהכי הכי יפה בכל העניין הזה, שאנחנו הולכים ביחד. אנחנו יודעים שאנחנו את הכל עשינו ביחד. הכל עשינו לפי תכנון גם. אפילו את הילדים עשינו לפי תכנון. את כל החיים אנחנו בנינו על תכנית. 62 שנה. תכנון משותף. וגם על זה אנחנו עושים לפי תכנון משותף, וזה העושר. הם היו אנשים גדולים ללא ספק. הם היו אנשים מאוד מיוחדים. במוות הם היו. Du findest Ruhe dort, du findest Ruhe dort. לזה אני מתגעגע, לראות אותם ביחד. פה ושם הייתה איזו ביקורת, הנה הוא עושה קריירה מהמוות של ההורים שלו. ואני חושב שזאת אחת הסיבות, יש עוד סיבות, אבל זאת אחת הסיבות שעד היום בעצם את אותו סרט גדול שאני מכין עליהם, שאני רק נפשית גם בשל לעשות אותו היום, אבל זאת גם אחת הסיבות שלא כל כך, שנרתעתי מלעשות את זה. האמת היא שאם הייתי חושב שזה המצב, אז גם לא הייתי מתעד את זה ב-H8, אלא הייתי מתעד את זה ב-DV לפחות. תיעדתי את זה לעצמי, למשפחה, וזה פגע בך? כן. מאוד. זה הפתיע אותך? קצת, כי כל כך לא היינו מוכנים לרעש התקשורתי הזה, כל כך לא הוכנו את זה, כל כך לא יזמנו את זה. גם הם לא תיארו לעצמם לרגע את המהומה שזה עשה, וגם כל המהומה התקשורתית שקרתה זה לחלוטין במקרה. זאת אומרת, בגלל שזה היה מוות לא טבעי, הגיעו ממשטרת באר שבע, ראינו אותי לחוד, ראינו את אחותי לחוד, רצו לוודא שלא היה שם איזה פאול פליי. הגיע שוטר מאוד סימפטי ומאוד נחמד, שמאוד התרשם גם מכל הסיפור. והוא סיפר את זה לעיתונאי של ידיעות אחרונות בבאר שבע. ומשם התחילה איזה מועמד תקשורתית שאני כאיש תקשורת לא חשבתי לרגע. חשבתי, יום אחד חשבתי זה, אני אוציא את הסיפור הזה. יום אחד אני אעשה מזה סרט. הסרט הראשון שעשיתי בכלל בימי חיי היה ליום הולדת ה-60 של אבא שלי, שזיכה אותי במלגה לנסוע ללמוד בחוץ לארץ. את ה-80. היום אבא בן 80, אישה אחת, שלושה ילדים, שבעה נכדים, שני נינים והרבה הרבה יצירה בתחום האומנות, התעשייה ובעיקר בחוכמת חיים שאימא ואבא נתנו לכולנו. כתרומתי לחגיגות ה-80 רציתי שוב ללכת אחורה, לראות איפה זה התחיל, והפעם עם אבא ואימא שיובילו אותנו. הילדות שלי הייתה מושפעת בעיקרו מהעובדה שאני חליתי בגיל 6 בשיתוק ילדים. חשבתי שיש לי חומרים מדהימים שיום אחד גם אני אעשה מזה סרט שיהיה ראוי לשידור ציבורי. וכמובן שידעתי שגם האלמנטים האלה ייכנסו לתוך הסרט. ברגע שהאוכל הכי טעים צריכים להפסיק.